חברים, אני עמית וואו, האם זה באמת איכות טובה בסרטונים העלובים שלי? עם הקאנון החדשה שלי אני לא צריכה את זה שהיא תוזקת על הצלם. לא יודעת למה לחצתם על זה, אולי אתם כבר נכנסתם לרוח ליל כל הקדושים כמוני. זה החג האהוב עליי אם לא ידעתם, נכון, זה לא חג יהודי ישראלי, לא אכפת לי. או שסתם בא לכם איזשהו אביזר לאיזשהו קריפי, אין לי שמץ למה לחצתם על הסרטון הזה, אבל אתם בחרתם להיות פה. אז אני אראה לכם היום איך לקחת את הנר העלוב הזה ולהפוך אותו לזה. נר לבן גדול, עדיפות לנר שהוא לא נר נשמה או נר החיים כמו שאני לקחתי מצית. ואם אתם ילדים, פליז תבקשו את העזרה של ההורים שלכם, אני באמת לא רוצה להיות אחראית על זה שאתם תחטפו איזה קביעה. נרות אדומים, זה נר חנוכה וזה אדום, לא יודעת, זה מה שהיה. ואם הצבעים האלה לא יעבדו, יש לי מאחוריי שמה. כן, כן, זה הנר הזה. אז בואו נתחיל, אה? בואו נהיה חכמים ונשים משהו שלא אכפת לנו שיתלכלך מתחת לנר, ועכשיו אנחנו פשוט ניקח את הנר האדום שלנו, נדליק אותו, וניתן לו לטפטף. כזה פרויקט מלהיב כמו שחשבתם, אה? ואם אנחנו לא אוהבים את האדום, כי אני אישית חושבת שזה נראה קצת יותר מדי כתום, ואם אנחנו עדיין לא מרוצים מהתוצאה, אז ככה זה נראה בסוף, פשוט אתם לא מבינים איזה מריח, זה מריח נפלא, תסתכלו על זה, אני מאוהבת, רק אני עדיין לא מאמינה שאני כמעט תרסתי את הנר האהוב עליי. טוב, הוא נראה ככה. טוב, מקסימום אני אמצא דרך לתקן אותו, ואם לא אני פשוט אקנה חדש. ולשואלים מביניכם, רגע, אבל זה לא, מאיפה קנית אותו? מסופרסל. תודה רבה שצפיתם, תנו בלייקים אהבתם, ואם תרצו לראות עוד הרבה שיט שאני מכינה פה, אל תשכחו להירשם לערוץ, ואנחנו עוד נתראה בהמשך חודש אוקטובר, למרות שעכשיו 7 לספטמבר. ביי!